בוקר טוב. אני ראשית רוצה לברך את כל הסטודנטיות והסטודנטים בשנת לימודים מוצלחת. זה כולל גם את בני אבנר, הוא מתחיל לימודי ארכיאולוגיה בירושלים. חרף ניסיוני לכוון אותו להיות חוקר תנ"ך, הוא החליט לפחות בשלב זה ללכת בנתיב הזה. אני מאחל לכל הסטודנטים והסטודנטיות שילכו בנתיב שלהם, ירחיבו דעת, גם למען עצמם וגם למען המדינה שלנו ולמען האנושות. קיבלתי מהחיילים שלי עם צוות ביבי כמה ספרים, התחלתי לקרוא את הספר הזה של ברבה טוכמן, שלא קראתי אותו, שנקרא The Proud Tower. יש שם תיאור של אנגליה בשנת 1897, שנת 60 למלכה ויקטוריה, מצעד כביר בלונדון. אנגליה שולטת על רבע משטח העולם, האימפריה הגדולה ביותר בתולדות האנושות. במצעד משתתפים פרשים מעשרות מדינות בתוך האימפריה הזאת. כעבור עשרות שנים, כמה עשרות שנים, הכל קורס. יש הרבה סיבות לזה, אבל סיבה אחת ברורה, והקריסה הביטחונית האדירה שלהם נבעה מזה שהם לא התחמשו מול אויביהם. הם לא התחמשו. הם סמכו על הצלחות העבר. ומהמעמד של המעצמה הגדולה ביותר בתבל, הם ירדו וירדו, וכמובן נפגעו בצורה קשה מאוד. אנחנו רואים מה מתרחש במזרח התיכון. המזרח התיכון שוב עובר טלטלה. לבנון סוערת, עיראק סוערת, סוריה סוערת, ואיראן שועטת בכל המרחבים הללו. ואנחנו יודעים שהכוח ששירת אותנו עד עכשיו חייב להתעצם בהמשך אל מול כל התופעות הללו. זה מחייב החלטות קשות מאוד. מה שנאמר על ידי ועל ידי הרמטכ"ל זה לא ספין, זה שיקוף של המציאות, של אתגרי ההווה ואתגרי העתיד הקרוב. ואנחנו צריכים להחליט החלטות קשות שמחייבות ממשלה עם כתפיים רחבות. לכן החשיבות ביצירת ממשלת אחדות לאומית רחבה, זה לא שאלה פוליטית, זה שאלה לאומית, זה שאלה ביטחונית ראשונה במעלה. ואני מקווה שנוכל לקדם את היעד הזה בימים הקרובים. זו הייתה מטרתי מתחילת, מיד אחרי הבחירות, וזו נשארה המטרה שלנו. זה מה שמדינת ישראל זקוקה לנו בעת הזאת. היא זקוקה לעוד כמה דברים והיא מקבלת אותם. למשל, פתיחת משרד של אוקראיני, אוקראיני בירושלים. התקדמות יפה. אנחנו שומעים הרבה על אוקראינה בזמן האחרון. והביקור שקיימת, שהטילו בו ספק, והנה תוצאה ראשונה. כן, הם פותחים יחד עם, נדמה לי, זו המדינה השישית כבר שעושה את זה. יש כבר כמה, וגם ברזיל בדרך, בנובמבר יגיע לכאן שר החוץ לפתוח את הנציגות. אז זו התקדמות אחת. ויש גם התקדמות שנייה בתחום המדע, שר המדע, בבקשה. נכון, תודה ראש הממשלה. אני חזרתי ביום שישי לפנות בוקר מביקור קצר מאוד בארצות הברית, בעיקרו בוושינגטון. ואני שמח על שתי בשורות ראש הממשלה. הפעם הראשונה בהיסטוריה נבחרה לתפקיד סגנית נשיא הפדרציה העולמית לאסטרונאוטיקה נציגתנו הדוקטור דגנית פייקובסקי. זה הישג ענק, הבעת אמון אדירה של הקהילייה הבינלאומית במדינת ישראל, והשפעתה לא רק על תעשיית החלל הולכת ומתפתחת בישראל, על המדע, המחקר והטכנולוגיה. דגנית פייקובסקי כבר כמה שנים שותפה לוועדות חשובות ביותר בתחום המדע, המחקר והחלל במשרד המדע והטכנולוגיה, ובחירתה היא פשוט הישג אדיר. קודם כל לה באופן אישי, וכמובן ברכתי אותה, אבל יותר מזה זו הבעת אמון אדירה במדיניות שלנו הכללית ובמדיניות המדע, המחקר, הפיתוח והחדשנות באופן ספציפי. הדבר השני, אני שוחחתי כמובן בארצות הברית, נפגשתי עם השגריר המצוין שלנו רון דרמר, ואני שמח לבשר לך ראש הממשלה על הממשלה ובאמצעותכם לעם כולו, שבמהלך חודש דצמבר יחתם לראשונה מאז 1972, אז חתם על הסכם מסגרת בין ממשלת ישראל לממשלת ארצות הברית שגרירנו יצחק רבין זכרו לברכה. זה היה הסכם האחרון, הסכם המסגרת האחרון בין ממשלות ארצות הברית לישראל בנושא מדע ומחקר, חדשנות ופיתוח, ובעזרת השם בחודש דצמבר בוושינגטון ייחתם ההסכם הזה. ובכן, שני הישגים לא בלתי מבוטלים הייתי אומר בתחום המדע והטכנולוגיה למדינת ישראל. ההישגים הם לא שלי, הם לא של הממשלה, הם של המדינה, וזה הדבר החשוב ביותר. תודה.
תודה רבה. תודה לכם. תודה רבה. תודה. תודה רבה.